לפנות אליך, בן דרור ימיני, גם כאיש תקשורת שמסתכל בזווית של אולי לא רק משפטית אלא גם מה שקורה בעולם, יש טענה שחוזרת על עצמה, שהיות ובית המשפט העליון נהנה ממוניטין חזקים מאוד בינלאומיים, אם יבוא מחוקק ויתחיל להתערב ברגל גסה יותר או פחות בהחלטות של בית המשפט העליון או בהחלטות של בג"ץ לפסול חוקים, זה עורר איזשהו גל של רצון של בתי משפט במקומות אחרים, בהאג ובמקומות אחרים, להתחיל לבוא ולהתערב במה שנעשה אצלנו. מה דעתך על הטענה הזאת? בהחלט יש הרבה מאוד בטענה הזאת, ואנחנו פה בדילמה, דילמה רצינית. אני לא בטוח שיש, זאת אומרת, אם ננסה לתת תשובה של שחור לבן לסוגיה המאוד קשה הזאת, המאוד כואבת הזאת, המאוד מפלגת הזאת, זה לא יעבוד, ולכן צריך למצוא את הפשרה. שאלה היא מה הפשרה? והפשרה והדיון כאן והשיח הציבורי בישראל בעצם מתבססים על הנחה מאוד מובלעת, אבל לא מובלעת, שניצבות כאן שתי קבוצות, מצד אחד המחוקקים ומצד שני השופטים, ובין שתי הקבוצות זה ברור לחלוטין כהנחה מובלעת, ולא רק מובלעת, זה שאנחנו סומכים על השופטים. אז תרשו לי לספר לכם סיפור. השיעור הראשון שלי במשפט חוקתי, שנה א' כסטודנט למשפטים. שם סיפרו לי את הסיפור שהרבה מאוד מאלה שנמצאים כאן ולמדו משפטים ולמדו משפט חוקתי מכירים את הסיפור הזה. ואז אמרו לנו, תראו, דמוקרטיה היא לא שלטון הרוב. דמוקרטיה היא שלטון הזכויות, וזה נכון כמובן. דמוקרטיה היא שלטון זכויות היסוד, לא רק שלטון הרוב בוודאי. וראו מה יקרה אם הרוב, והדברים נאמרו פה בצורה מפורשת, מה יקרה אם הרוב יחליט לשלול את זכויות הג'ינג'ים? הרוב הרומס. אני רוצה להגיד לכם שכסטודנט למשפטים מיד נכנסתי לפאניקה ואמרתי, אוי, איזה מזל שיש לנו שופטים שיגנו עלינו מפני עריצות הרוב. נער הייתי וגם גדלתי, ואני אומר לכם משהו, לא כל כך מצאתי את עריצות הרוב הזאת שכל כך מדברים עליה, נגיע לימים האלה, אל תדאגו. כן מצאתי פסקי דין איומים ונוראים כמו דרד סקוט, למי שלא יודע, עבד אמריקאי שבית המשפט העליון בארצות הברית החליט שהוא חפץ, שהוא לא אדם, ומצאתי את פסק דין לוכנר, ומצאתי את פסקי הדין בשנות השלושים של רוזוולט. ולא צריך ללכת רק להיסטוריה הרחוקה, רק לפני שנתיים פסק דין של בית המשפט העליון האמריקאי בעניין תאגידים ובחירות, פסק דין היום ונורא, שהמילים של נשיא ארצות הברית הנוכחי ברק אובמה נגד אותו פסק דין יהפכו את דניאל פרידמן לתומך גדול בביקורת שיפוטית. אז יש דיון ציבורי, ומה לעשות, שופטים טועים ככל הנראה לא פחות ממחוקקים, ואותה הנחה מובלעת שאנחנו זקוקים לשופטים כדי להציל אותנו מציפורני הרוב, מה לעשות, אבל היא לא עומדת במבחן המציאות. מי זה היה? נדמה לי לרנד הנד, שלא הגיע לבית המשפט העליון בארצות הברית, אבל נחשב על ידי רוב המשפטנים כאחד מהשופטים הדגולים, שאמר כשזה יקרה שום רוב בבית משפט לא יציל אותנו מעריצות הרוב. ואתם יודעים מה? אני לא מכיר גם תקדים היסטורי שבו בית משפט הציל אומה כלשהי מעריצות הרוב, לא בתקופת ויימאר ולא בתקופות אחרות. ואם יהיה פה רוב דורסני, שום בית משפט לא יעזור. אני כן רוצה בית משפט חזק, חד משמעית אני רוצה בית משפט חזק ועם יכולת, אבל בית המשפט הנוכחי ואותו אקטיביזם שיפוטי שמתנהל כאן כבר 20 שנה מחליש את בית המשפט העליון, הוא לא תורם לדמוקרטיה, וזאת הבעיה, ואנחנו מתעלמים ממנה. עכשיו, למה זה קורה בישראל ומה הייחוד במצב הישראלי? אז בואו נשים את הדברים על השולחן. רוב בתי, לא כל, אבל רוב בתי המשפט החוקתיים בעולם הם בתי משפט ייצוגיים או פוליטיים, אבל בישראל יש את המצב הכפול.
בית המשפט הוא גם לא ייצוגי מצד אחד, אבל הוא גם רוצה סמכויות יותר מאשר כל בית משפט חוקתי אחר בעולם. אז חבר'ה, בואו נחליט, או זה או זה. שני הדברים האלה לא הולכים ביחד, ואם יש לנו משברים והם ילכו ויחמירו, הם נובעים גם מהסיבה הזאת. אז בואו נעשה הפרדה, בואו נקים בית משפט לחוקתי, אבל אנחנו יודעים. המהלך הזה שהיה לפני 10 שנים, הוכשל. שוב, הדאגה הזאת מפוליטיזציה של בית המשפט העליון. אני לא רוצה לומר פוליטיזציה, אני רוצה לומר דמוקרטיזציה. כן, אני רוצה לתת להם את הסמכות. כן, אני רוצה שיהיה להם כוח. אבל בארצות הברית ובגרמניה ובמקומות אחרים יש להם כוח משום שהם הרבה יותר ייצוגיים ודמוקרטיים. הם משקפים מכלול. שופטי בית המשפט העליון שלנו הם מקצוענים לאלה. מצוינים, הטובים שבחבורה, אין על כך שום ספק. באמת הטובים שבחבורה. אבל האם הם הפורום הנכון לקבלת החלטות חוקתיות שהן בעצם פוליטיות? הראו לי עוד דוגמה לבית משפט כזה. אולי אחת, אולי שתיים, אבל רוב המדינות הדמוקרטיות מקיימות מודל אחר. ואנחנו סוי ג'נריס כזה. שאנחנו רוצים גם וגם, אבל זה לא הולך. זה מה שגורם למשבר. זה מה שמוביל למשבר. אז ראשית, אין הוכחה ששופטים לאורך ההיסטוריה קיבלו החלטות טובות יותר מאשר מחוקקים. ואתם יודעים מה? תרשה לי לסיים בעוד דבר אחד. הנה, בוא ניקח את גל הצעות החוק האיומות והנוראות, כי זה מיד יצוץ, ובצדק יצוץ. תראה, הנה, יש לנו כנסת איומה ונוראה. אז ראשית, תרשו לי לומר לכם. נכון, היו גם הצעות חוק איומות ונוראות. אי אפשר אבל לקחת כל יוזמה ולהפוך אותה לאסון שמאיים על התמוטטות הדמוקרטיה. רוב ההצעות לא התקבלו. אני אקח את ההצעה אחת החמורות שבהן שזכו לביקורת, גם לביקורת שלי. ההצעה להגביל תרומות של מדינות אירופאיות או ממשלות זרות לעמותות. אז תרשו לי לומר לכם, ופה אני מסיים. הופעתי לפני שבועיים בפני פורום של שגרירי מדינות האיחוד. וזה היה הדיון על הנקודה הזאת. ואמרתי להם רק דבר אחד, ואני אומר את זה גם לקהל כאן. ואני אומר את זה גם לחברי הכנסת. יש לי בקשה אחת. בואו נאמר שהצעת החוק לא טובה. אוי אוי אוי, פגיעה בדמוקרטיה, חופש ההתארגנות. יש לי רק בקשה אחת אליכם. כאשר יתברר לי שדנמרק או הולנד או האיחוד האירופאי תורם לעמותות זהות לחלוטין במדינות אירופה, תהיה לכם לגיטימיות לתרום כאן לעמותות כאלה. אבל כל זמן שאתם מוציאים מן הכלל את ישראל, ואתם עושים מעורבות שהיא לא בזכויות אדם ולא בזכויות אזרח, אלא מעורבות פוליטית, אין לכם סמכות לעשות את זה. אם אתם לא עושים את זה לעמותה מקבילה לשוברים שתיקה באנגליה, מה פתאום אתם עושים את זה כאן? יש עמותות אגב באנגליה, בדקתי, כתבתי, פרסמתי. האם אתם תומכים בהן? לא. כלומר, כל אותה התנפלות על החוק, מה לעשות? החוק לא עבר, אגב, אל תדאגו, וגם אני יצאתי נגדו. אני רק אומר, מה לעשות? אני לא בטוח, אגב, שדעת הקהל המשפטנית של חסידי הזכויות הייתה נכונה יותר מדעתם של חלק מיוזמי החוק. לא אהבתי אותו כפי שהוא. אני חייב לציין. אבל לומר שאין שם שום היגיון? להפך, בואו נאמץ את הסטנדרטים הבינלאומיים. בואו נאמץ את החוק הבינלאומי. גם בהקשר של הרכב בית המשפט, גם בהקשר של ביקורת חוקתית. אבל אי אפשר גם זה וגם זה, כי זה מה שמבטיח את המשך המשבר. תודה.